17 לינואר 2015, אנחנו בבית של דפנה ג'ונס ביחד עם אניה כהן, קולגים שלי מהאקדמיה, זה נהדר להיות פה ולשמוע. אנחנו מדברים היום על ההתחלה של המחול בתוך הבית ספר, איך זה התחיל, מתי זה התחיל. בבקשה, אם את רוצה, דפנה, את רוצה להתחיל? אניה הייתה לפניי. אז אניה תתחיל. אני התחלתי ללמד בבתי ספר, לפני זה התחלתי בגני ילדים שלא היו תחת הפיקוח של משרד החינוך. התחלתי ללמד בבית ספר בפרויקט הראשון של האינטגרציה במדינת ישראל, זה שילוב בית ספר, בבית ספר עממי, בין ילדי רחביה לילדי נחלאות. זה היה הפרויקט הראשון שניסו לעשות אינטגרציה במערכת החינוך בין אוכלוסיות נמוכות לאוכלוסיות מבוססות. עד עכשיו לא היה שבכל בתוך המשרד החינוך. לא היה, לא למיטב ידיעתי. ואחת אני נכנסתי ללמד שם כי התפיסה הייתה והיא מוכחת עד היום שהאומנויות הם פתח טוב לכישורים שונים של ילדים ולא רק לכישורים אינטלקטואליים. ואז היו שמה, הייתה, לימדנו במסגרת החינוך הכולל מוזיקה, אומנות פלסטית ומחול. זה היה לכיתות א' עד ה', עד ו', מסגרת בית ספר היסודי. איזה בית ספר? זה היה בגימנסיה רחביה, בבית ספר ברחוב נרקיס, ושם היה פרויקט. שלוש השנים הראשונות בעצם היו פרויקט ניסויי בחסות האוניברסיטה העברית, ואחרי עם מחקר ועם מעקב ועם הכל, ואחרי שזה הצליח העבירו את זה לכל מערכת החינוך במדינת ישראל בלי כל היתרונות שהיו לזה במערכת הניסוי. איזה שנה בערך היה? אז זה היה בדיוק, זה התחיל ב-1972. זה התחיל שם. ובהתחלה זה היה תחת הפיקוח הרגיל של החינוך הרגיל, והיו דברים מצחיקים כשהמפקח בא לאשר את זה. יש כל מיני שאלות מצחיקות שלא ניכנס אליהם עכשיו. ואחרי שנתיים, אני חושבת שב-1975, שלום חרמון נכנס לתמונה, והוא עשה פגישה, ובפגישה הוא ביקש שנדבר על תכנים, על תכני ההוראה במסגרת החינוך הרגיל, הכולל. מה היה הקשר שלו? שלום היה המפקח על הספורט, על החינוך ועל הספורט. מפקח מרכז. מרכז. ואז אני חושבת החליטו להכניס את המחול, או ששלום הציע את זה, מאחר okay. ששלום, אני חייבת להגיד את זה, היה משהו שהיום כמעט ולא ניתן למצוא, וזה מה שנקרא civil servant. זאת אומרת השירות הציבורי היה בדמו, וזה ניכר לאורך כל דרך העבודה שלו והיחס שלו והיחס שלו לאנשים שהוא עבד איתם, וזה נדיר מאוד מאוד היום לצערי. אז הוא נפגש, ואני אז הגבתי לפגישה ואמרתי תכנים זה נהדר, אבל איך אפשר לדבר על תכנים כשאני עובדת חצי משרה ואני רואה 700 ילדים בשבוע. זאת אומרת, לימדתי כיתות שלימות של 36 ילדים, אז התקציב היה לשעה שבועית אחת, וזו הייתה משימה מאוד לא פשוטה. אני חושבת שאולי דפנה תספר אחר כך מתי הסכימו לפצל את זה לחצאי כיתות. זו היה המפגש הראשון שלי עם שלום. ואיפה זה היה בתוך הבית ספר? איזה תנאים היו לכם? היה אולם התעמלות רגיל שבו לימדנו עם עמודי כדורסל, עם סולמות, עם
אלו היו תנאי העבודה. זאת אומרת שגם היחס, אבל מה שחשוב ביותר הוא, זה המפגש שהשיעורי המחול זימנו לקשר בין שתי האוכלוסיות בתוך כל כיתה. לטוב ולא תמיד לטוב. היו גם מפגשים לא קלים בתוך הכיתה. ומה בעצם הייתם מלמדים בתוך הכיתה? מה היה השיעור? אז זה תלוי מי. כיתות א' ד' זה היה שיעורים חובה. שיעורים, כיתות ה' ו' זה היה במסגרת חוגים, בחירה כבר. אז היו, מה שאני לימדתי זה היו פריסה שלמה של נושאים. החל מדברים של שקשורים למיומנויות תנועתיות של יכולות, דרך הצד היותר הבעתי ופיתוח היצירתי, מה שקוראים היום, זאת אומרת להמציא תרגילים קטנים, ריקודים קטנים, ועד לשלב את שיעורי התנועה במסגרת הנושא הלימוד הכוללים של אותה תקופה. זה אחד. דבר שני, מאחר שלימדתי ארבע כיתות א', ארבע כיתות ב', ארבע כיתות ג' וכולי, אחד הדברים המעניינים היו שיכולתי נושא אחד עם כיתה אחת לעבוד ארבעה חודשים, ועם כיתה השנייה הייתי צריכה להחליף נושאים תוך כדי שיעור אחד. זאת אומרת, ולא הייתה תוכנית לימודים סדורה, זאת אומרת אני בניתי לי, ונעזרתי הרבה בצוות של האומנויות בכלל, שגם עשינו קשר ביניהם. חלק מהתוכנית גם הייתה פעם בשליש לעשות מפגש הורים ילדים, ואז המפגש היה עבודה בתנועה משותפת להורים ולילדים, וזה הייתה דרך, עוד דרך לקרב. ומתי דפנה נכנסה לתמונה? אני הייתי, גרתי באילת כשלמדתי שנה שנייה או שלישית באקדמיה. גרתי, הייתי אילתית, באתי מאילת לירושלים, התחלתי ללמוד וחזרנו לאילת. אני חושבת, כשירדתי מהמטוס כשחזרנו מירושלים, תפס אותי מנהל בית ספר של האזור הכי קשה באילת, אליעזר זולר. שאמר, את באה ללמד אצלי. אמרתי, אליעזר, למה? הוא אמר, כי אצלנו אוכלוסייה מאוד הטרוגנית, ואני חושב שאת יכולה לתרום הרבה מאוד אם תבואי ללמד אצלנו ריקוד. אני לא עבדתי דרך משרד החינוך, משרד החינוך לא אישר את זה. עבדתי דרך העירייה בחינוך המשלים לכאורה, אף על פי שלימדתי שיעורים בשעות הלימוד הרגילות של בית הספר. ולימדתי את כיתות א' עד ד' בהתחלה, כולל כיתות של חינוך מיוחד, של ילדים עם צרכים מיוחדים. ואכן זו הייתה אוכלוסייה מאוד מעורבת. מי שהנחה אותי ואמר לי מה המטרות שלו בהוראת מחול בבית ספר, היה המנהל שאמר, אני מבקש ממך להרחיב את עולם המושגים שלהם והידע באופן כללי. וזו הייתה הנחיה מאוד ממוקדת. עכשיו התחלתי ללמד ולימדתי באמת כמה שנים טובות בבית הספר הזה באילת, אבל עשיתי עוד מעשה שאחר כך התפרסם באילת. באילת לא הייתה מודעות בכלל לריקוד, לא חוגים פרטיים, לא מתנס, לא היו שיעורי ריקוד בכלל. הייתה להקה שהופיעה עם שירים, כמו להקה צבאית, הופיעה עם שירים בתנועה קצת, אבל לא היו בכלל שיעורים. בבית הספר שלימדתי בו היו ילדים של תושבים בדואים, של אנשי משטרה, של העניים ביותר בעיר. זו הייתה שכונה באמת מורכבת מאוד. ואני הוספתי, בסוף השנה הכנתי הופעה. והתוצאה של ההופעה הזו הייתה שכל בתי הספר באילת ביקשו הופעה לסוף שנה אחר כך. ואני אמרתי, אני לא מכינה הופעות ואני לא עושה חזרות. אין אצלי חזרות. אתם רוצים הופעה, מתחילים לעבוד מפסח ולומדים מחול ומכינים את ההופעה בהדרגה.
התוצאה של זה זה ששתי בנות מאילת שעבדו איתי הגיעו לאקדמיה להיות סטודנטיות באקדמיה בסופו של דבר. וכל בית ספר רצה הופעה לסוף שנה. התנאי היה שמתחילים לעבוד בפסח ועובדים בהדרגה ולומדים, לא מופיעים רק. עכשיו זה הייתה גם תקופת מעבר בין בית ספר יסודי מא' עד ח' לבין בית ספר יסודי מא' עד ו'. אז הרבה פעמים בהופעות היו צריכים להופיע גם ח', גם ז' וגם ו'. והייתי צריכה לתרגל, והיות שאחד מהעקרונות שלי היה שכולם מופיעים, אין אחד שלא מופיע אלא אם כן הוא לא רוצה, אז יצא שהרבה מילדי אילת רקדו לקראת הופעות לכאורה. אבל באותו בית ספר, בית ספר יעלים בשכונה ג', זה היה בית הספר שלימדתי בו כל הזמן, ויש לי כל כך הרבה סיפורים לספר על התלמידים ועל מה שהיה שם, אבל אני אספר סיפור אחד שלא קשור ישירות להוראה שלי. יום אחד בירושלים במשרד החינוך בכניסה עומד חייל וצועק על השומר. אני כדרכי שמתערבת בכל ניגשת ואומרת לו, יא חביבי, איך אתה צועק על בן אדם עם שיער שיבה? מה איתך? אז הוא אומר לי, את? אמרתי, הנה הוא הולך להרביץ לי. אמרתי, בדרכי הירושלמית, מתנועות ירושלמית, טוב, מה אני? הוא אומר, את היית מורה למחול שלי באילת בכיתה א'. אמרתי, איך אתה זוכר את זה? הוא אומר, איך אני זוכר? זה היה השיעור היחידי המשמעותי בבית הספר. מסתבר שחלק, לחלק מהילדים, וראינו את זה די מהר, זה היה שיעור מאוד משמעותי, כי הם פתאום הצליחו משהו שהם קודם לא הצליחו בכלל, לא בכיתה, לא בלימודים רגילים, פתאום הם היו מאוד מוצלחים. הם הצליחו, הם הובילו את הכיתה, וזה דבר שחזרתי ונתקלתי בו בכל חיי. שילדים פתאום במקום הזה, ילדים שקשה להם מאוד בבית הספר, פתאום הם נעשים תלמידים הכי מוצלחים בכיתה. וזה נותן להם הרבה מאוד ביטחון. עבדנו הרבה באילת, חוץ מהופעות היה העניין הזה של הרחבת דעת, ידע עולם, ידע כללי. אבל המעניין שפתאום הייתה טלוויזיה, מה שלא היה קודם, והם ראו בטלוויזיה את להקת בת שבע, הגיעו לה ילדים מכיתה א', נכנסו ואמרו, אנחנו ראינו את מה שאנחנו עושים בטלוויזיה. זאת אומרת, הם זיהו את מה שהם עושים בשיעורים עם מחול מודרני. זה בעיקר, זו הייתה התחלה. ולמדתי מזה המון. למדתי איך לעבוד בתנאים של מסעדה, שהייתה, לימדנו במסעדה, כל בוקר הזזתי את כל השולחנות והכיסאות והכל, אבל גם למדתי להשתמש בהם אחר כך, בתור חפצים לעבודת מחול. וילדים מכל הסוגים וכל המינים, ילד שלא יכול היה לקרוא בכלל ולא הכיר בכלל מספרים, כדי לעבוד עם האיש מקצוע בהופעה, למד לקרוא מספרים כדי להפעיל את הטייפ של אז, שעבד לפי מספרים. ולמד לקרוא מספרים עד 100 פלוס, כדי שהוא יוכל לעבוד עם הטייפ. דברים משונים ביותר שקרו שם, אבל קרו דברים מאוד יפים. יש עוד שאלות? כן. באיזה שלב אנחנו התחלתם לבנות תוכנית עם משרד החינוך, תוכנית במתודיקה בהוראה, ואיך שלום היה מורה בזה, חסיה לוי, בשנים אחרי? שלום, זה היה רעיון של שלום. דרך אגב, כל הרעיון שלי של ללמד במסגרת החינוך הכללי היה באידיאולוגיה של חסיה, שאמרה שצריכים להפיץ את המחול בין כל ילדי ישראל. ואני דלקתי על הרעיון הזה, ולכן גם קיבלתי על עצמי לעבוד בבית ספר ולחנך ילדים רגילים. שלום, אני חושבת ששלום הוא זה שרצה לכתוב תוכנית לימודים, כשיהיה הכל מסודר ומאורגן, כמו שנדרש ממשרד החינוך. חסיה המליצה על המשתתפים בוועדה, ובסופו של דבר בעצם שלום ואניה ואני כתבנו את זה, כי שאר האנשים היו רחוקים מירושלים ואנחנו היינו קרובים, והייתה בינינו תקשורת טובה, אבל שלום הוא זה שדרש לכתוב תוכנית לימודים מסודרת. למה היה לא חשוב לעשות את זה? מה היה הרקע שלו? אני חושבת,
אני חושבת שחשוב היה לו כדי שזה יהיה תחום דת מקובל או תחום אמנות מקובל במשרד החינוך. משרד החינוך צריך שתהיה תוכנית לימודים סדורה, כתובה, מסודרת, והוא שאף לזה שהמחול יקבל מעמד מאוד ברור של תחום דת שנלמד. ולכן הוא רצה לכתוב תוכנית לימודים שתכריח את המורים גם לא... שתתן מסגרת מסודרת לתחום. ומי אתם כתבתם ביחד את התוכנית? שלום היה ביחד איתכם? כן, או... כן, כן. אניה ואני כתבנו, שלום היה יושב ראש הוועדה, אז הוא זה שניהל את הכל וביקר, עבר על כל דבר, על כל פרט, על כל מילה שכתבנו. תיקן, אמר מה לא ברור, מה כן ברור. יש לך מה להוסיף בעניין? אני רוצה שלושה דברים ש... אחד שלא ציינתי שאני במקביל, המקום היחידי שהיה פתוח לכניסה למערכת היה הילדים עם צרכים מיוחדים, ואז במקביל אני עבדתי במיכה ובבית ספר לילדים חרשים, עם ילדים כבדי שמיעה וחרשים, עבדתי בגנים משולבים, ושנה אחרי זה, עוד לפני התוכנית, אני התחלתי ללמד במכללה לחינוך דוד ילין, ושם היו כיתות מתרום חובה ועד ב' מצורפות כחלק מההכשרה של המורים, ושם אני בשביל לקרב את התחום אני עשיתי שיעורים משותפים לילדים והסמינריסטיות ביחד, כולל גם היו שם תמיד ילדים עם צרכים מיוחדים, והאפשרות לפתוח את המדיה הזאת לכל הדברים האלה שדפנה ציינה, פלוס אפשרות ליצור קשר ממקום אחר, פלוס דבר קשר ביניהם ממקום אחר, ופלוס דבר נוסף שלא נותנים עליו את הדעת, ולי היה מאוד מאוד חשוב ללמד את זה בלי להכריז על זה את אלה שמיועדות להיות מורות כוללות, זה העובדה שתנועה זה צורך בסיסי מאוד. ויש ילדים שהישיבה על כיסא במשך 3-4 שעות, כמו שילד אחד אמר לי, הייתי היום בבית סוהר. זאת אומרת, הם לא, אבל העניין הזה שהם זזים על הכיסא או עושים תנועות, זה מפריע למורה, לילד זה עוזר להקשיב. זאת אומרת, כל להרבה מאוד ילדים, ואותם ילדים שהרבה שנים אמרתי להם, פעם בחצי שעה תנו להם להקיף את השולחן בריצה דקה ורבע, לא יהיו לכם בעיות של קשב בכיתה. מעבר לכל העשייה האומנותית, זה דבר אחד. דבר נוסף שהוביל חלק מהמחשבה שלנו בתוכו, זה המחשבה שדפנה כבר ציינה, התחילה לציין, וזה העניין הזה של ללמוד מתוך חוויה, גם מושגים מופשטים, גם שאנחנו היום יודעים, יש לזה היום ממש הוכחות מדעיות, שכשאתה לומד מתוך התנסות, הזיכרון, העומק וההקשרים האסוציאטיביים הרבה יותר רחבים. כן. אז בעצם מהניסיון הרב שלכם מאותו תקופה, אתם ישבתם ביחד עם שלום לעשות והכנתם את התוכנית בזה, ואיפה הופעל התוכנית הזאת? מה קרה לה עם זה? מה היה ההתפתחות שלו? התוכנית נכתבה ונמסרה למשרד החינוך, לפיקוח על המחול, ושם זה נשאר. אני חושבת שכל עוד שלום היה, כל עוד שלום היה, הוא דאג להפיץ את זה למורים בכל הארץ, כאיזשהו בסיס להתייחסות, וזה גם אני חושבת למי שרצה לפקח במרכאות, זה נתן איזה שהם נקודות בסיסיות איך להסתכל או איך להתבונן על מה שמורים עושים בשטח בתחום. ולי בהכשרת מורים זה נתן מסגרת מאוד טובה להנחות את המורים לעתיד להתייחס לתוכנית מובנית. בוא נמשיך הלאה. מה היה מבחינת האקדמי למוזיקה והמחול בירושלים, לתרומה של חסי לוי ושלום בתוך המסגרת להכניס את ההוראה, המתודיקה של ההוראה
בבתי ספר, קודם בבית ספר, אחרי זה אנחנו נדבר גם על התיכונים. אני מכירה חלק מההיסטוריה, אני לא יודעת אם אני מכירה את כולה בשלמות. אני יודעת שהכשרת המורים באקדמיה, עד שקיבלנו אישור של המל"ג לתואר ראשון במחול, קיבלנו תואר של תעודת הסמכה להוראה. המפקח עלינו היה איש מוזיקה, נדמה לי שזה היה בן ציון אורגד, אני יכולה לבדוק בתעודה שלי מי חתום עליה. כששלום נעשה מפקח מרכז של החינוך הגופני, אני לא יודעת איך לא הייתי שם, אבל הוא יצר את הקשר אחר כך עם האקדמיה ועזר מאוד. עזר מאוד, זאת אומרת, ברגע שקיבלנו את האישור לתואר ראשון, כבר לא הייתה תעודת הוראה. ואז פתאום בוגרי האקדמיה לא הייתה להם תעודת הוראה, היה להם תואר ראשון במחול, אבל לא הייתה להם תעודת הוראה. ואז שלום וחסיה ארגנו ועדה שישבה ופטרה, הסמיכה את האקדמיה לתת תעודת הוראה באישור משרד החינוך ובחתימתו, גם פטרה את הבעיות של אלה שהספיקו ללמוד שנתיים או שלוש וקיבלו רק תואר ראשון בלי תעודת הוראה, ונתנה להם אפשרות להשלים לתעודת הוראה. שלום היה מאוד אקטיבי, יש לי עד היום עדיין אני חושבת המסמכים של הוועדה ששלום ישב בראשה, חסיה ואני היינו שם, ונבנתה תוכנית לימודים ברורה להכשרה להוראה שמשרד החינוך חתם עליה. זאת אומרת, תלמידי אקדמיה קיבלו תואר ראשון במחול פלוס תעודת הוראה, שזה נקרא כפל תואר. ושלום היה דמות מרכזית בארגון כל התיעוד הזה. אני יכולה רק להגיד באופן פרקטי, שבתור מכשירת מורים באקדמיה, אני לימדתי בכוונה וגם התנסיתי גם בחינוך מיוחד, גם הוראה מגן ילדים ועד כיתות ח', כדי שתהיה לי ניסיון, ושלום היה שותף איתי. היה בא איתי בעיקר, תודות לאניה, איך קראו לבית הספר? גבעת גונן. גבעת גונן, ששם המנהלת שיתפה פעולה בגדול, תודות לאניה. ושלום היה בא איתי, ואם הייתה לי בעיה עם תלמידה, או עם תפיסה, או עם בית ספר, שלום תמיד תמך ועזר כדי שהתלמידות תקבלנה את מלוא האפשרות להתנסות בדרכים הטובות ביותר. ואם הייתה לי בעיה אפילו עם תלמידה ספציפית, הוא היה בא איתי ועוזר לי לחשוב ולפתור את הבעיה. זאת אומרת, הוא היה לגמרי מעורב בעניין של הכשרת מורים לבתי ספר כלליים. ועדיין זה היה שהוא היה במשרד החינוך? עדיין הוא היה במשרד החינוך, לא, לא. כי הוא המשיך אחרי זה. אחרי זה כן, אבל אני חושבת שגם אחרי שהוא פרש לגמלאות, כשביקשתי ממנו עזרה, הוא היה בא לעזור לי ואומר לי את דעתו. הוא מאוד, לי הוא מאוד מאוד עזר בהתפתחות של הכשרת מורים באקדמיה. דפנה, לקחי אותה בבקשה. היא באה אליי, רוצה מאוד. הוא רוצה מאוד את חייקי. הוא רוצה להיות כוכב. ואיך זה עבד בעצם? מתלמידים של הבית ספר, איך זה עבד יום-יום? איך זה עבד יום-יום? אנחנו היינו באים לבית הספר, ונותנים שיעורים בהמלצת אניה לחצי כיתה. בהתחלה היינו מלמדים שתי תלמידות כיתה שלמה, ואניה המליצה לעשות חצי כיתות ואני קיבלתי דעתה ועשינו את זה וזה עבד מצוין. ופשוט היינו באים לבית הספר, מקבלים חצי כיתה לאולם הספורט או לחדר פנוי או לפעמים במסדרונות ולפעמים גם בחוץ אם לא היה מקום לעבוד בו, וחצי כיתה נשאר עם המחנכת. וכך עבדנו עם חצי כיתה, גם המחנכות מאוד אהבו את זה, כי היה להם זמן איכות עם התלמידים של חצי כיתה, ואנחנו לקחנו חצי כיתה שנייה. ההתנסות הייתה מאוד מעניינת, כי אני לימדתי גם ילדים מכוננים בבית ספר לילדים מכוננים. כתב תנועה, דרך אגב, לא דיברנו על כתב התנועה, ששלום קיבל אותו וקיבל את התרומה שלו להוראת המחול. אני לא יודעת כמה הוא ידע, אבל הוא ראה את התוצרים שהתקבלו ממי שלמד כתב תנועה, כולל בכיתה א', והוא מאוד העריך את זה. אני מוכרח לספר סיפור על שלומי בכיתה א' פולה בן גוריון,
מכל התוכנית המעורבת הזו שהוא בא ממוסררה, שלומי תפס כתב תנועה כאילו הוא נולד איתו. הוא יכול היה לבצע ריקודים מאוד מורכבים על פי כתב. מחנכת הכיתה ישבה לידי ואמרה, שלומי הגיע אלינו טאבולה ראסה. ואמרתי לה, בלי להגיד שמות, הילד הזה גאון, תשלחי אותו מיד לאבחון. שלום היה באותה כיתה וראה אותם עובדים, זו הייתה תלמידה שגי, תקשה ללמד כתב, ומאוד הצליחה, וכל זה בכיתה א', פולה בן גוריון כיתה מעורבת מילדי רחביה, ילדיהם של מנכלי משרדי הממשלה, כולל ילדי מוסררה. והמקום שהם נפגשו והיו לגמרי מחוברים, ולא היה הבדל, וכולם הצליחו, ובעיקר אותם ילדים כמו שלומי, זה היה בלימוד המעורב הזה. עוד דבר ששלום השפיע, אני לא יודעת איך הוא עשה, אבל בזמנו, בבית ספר נווה יעקב, שהיה בית ספר מאוד הטרוגני, מאוד מאוד הטרוגני, כלל המון אוכלוסיות שונות ומשונות, מנהלת בית הספר קיבלה את דעתו של שלום, שאומנויות יכולות לעזור לילדים להגיע לאותה, לאפשרויות שוות, אפשרויות הצלחה שוות. ועשתה תוכנית מיוחדת בהוראת אומניות וכללה גם הוראת מחול, מוזיקה מחול ואומנות פלסטית. התוכנית הזו עבדה מצוין. בהצעתו של שלום אני ישבתי עם הצוות המורים ועם המנהלת ובנינו תוכנית לימודים מסודרת לכל לשיתוף פעולה בין האומנויות, והתוכנית הייתה יוצאת מהכלל. זו דרך אגב, מנהלת בית הספר הזו הפכה להיות עם הזמן המנהלת, המפקחת הכללית בירושלים, כללית של ירושלים או של מחוז ירושלים, אני לא זוכרת בדיוק, והיא קיבלה תלמידי אקדמיה על פי המלצה, היא קיבלה אותם לעבודה גם כמורים כלליים, וכששאלו אותה איך זה, היא הייתה נותנת להם חצי משרה בהוראה כללית וחצי משרה בהוראת מחול בבתי ספר בירושלים, בעיקר בתי ספר נצרכים. שאלו אותה איך זה, היא אמרה, המורים למחול יכולים ללמד כל דבר, הם מורים מצוינים. וזה באמת פריצה ששלום עשה, הוא פרץ לנו את הדרך לבתי ספר, הוא עשה לנו היכרות וזה גלגול, אבל הראיה שהמפקחת המרכזת אחריו בירושלים, המפקח של מחוז ירושלים, היא למדה מזה הרבה מאוד והמשיכה הלאה. זהו, אני חושבת ש... זהו. אז איך, ניקח את זה מפה להמשך, שאיך ההתפתחות של המחול בתיכונים, ואיך איך זה התחיל, מאיפה זה התחיל? אני אהיה קצת רעה אם אתם מרשים לי. אני מאמינה גדולה מאוד בהוראת מחול, מהרבה סיבות. אם אנחנו ניקח את תיאוריית האינטליגנציות המרובות, אנחנו נראה כמה אנחנו יכולים לתרום באמת ליכולות של התלמידים. כששלום עזב את משרד החינוך כמפקח מרכז, הוא הביא את הגברת נורית רון, דוקטור נורית רון היום, להיות מפקחת או אחראית על המחול, על תחום המחול. אבל לפני זה הוא התחיל, כן. המחול בתיכונים התחיל לפני זה. לפני זה, כן. כן. ברגע שהתחיל במשרד החינוך הנטייה לתת השתלמויות בתחומים מסוימים, הוא דאג לזה שהמחול ייכנס. התמחויות. התמחויות. אני לא הייתי מעורבת בזה, לא הייתי מעורבת בתיכונים, אז אני יודעת על זה מעט מאוד. אני רק יודעת שברגע ששלום עזב, כל תשומת הלב עברה מבתי ספר יסודיים ומחינוך כללי להתמחויות, למגמות מחול, וגם היום זה כך. הראיה שיש תוכנית לימודים כבר הרבה מאוד שנים לחטיבות ביניים, תוכנית לימודים סדורה לתיכונים ולמגמות ברמות, כל מיני רמות שונות, והתוכנית המקורית שאנחנו כתבנו לבתי ספר יסודיים היא זו שקיימת ומעולם לא עברה אפילו דיון מחודש או שיפור. זאת אומרת, כל תשומת הלב עברה לתיכונים ולמגמות ובבתי ספר יסודיים, אלא אם כן המנהל יודע על כך ומישהו המליץ לו ויש לו עניין, ממשרד החינוך לא מעודדים את זה באופן נחרץ. אז אני רוצה לחזור בחזרה, שני דברים. אני רוצה רק להוסיף שתי הערות.
אני חושבת שחשוב לציין שזה מה שדפנה סיפרה מתחבר מאוד למה שבשלוש שנים האחרונות קורה בפורום דוסטרובסקי. תגיד לנו קודם מה זה פורום? פורום דוסטרובסקי זה פורום על שמה של יוכבד דוסטרובסקי, שהייתה נשיאת האקדמיה הראשונה אני חושבת, אם אני לא טועה, והפורום הוא מרכז אנשים, מורים של מכל המוסדות להכשרה גבוהה, לחינוך גבוה בארץ, למחול ומוזיקה. והפורום עסוק מאוד בהיבט החינוכי ובחשיבות של מקצועות האומנויות לאורך כל מערכת החינוך. והכנו מניפסט שהוגש לשר החינוך הקודם, שבו דרישה להחזיר את מקצועות האומנויות למקצועות הליבה חובה במערכת החינוך היסודית לפחות. ולצערנו זה עדיין תקוע בשלב מאוד מאוד מוקדם. לא קורה בזה כלום. לא קורה. או כמו שנאמר, הרעיונות שלכם מאוד מאוד יפים וחשובים, שהם הוכחות מדעיות מכיוון, מכל כיוון, אבל מאיפה ניקח תקציב? אז בעצם מה קורה היום בבתי ספר? האם יש מחול? אין כמעט, אלא אם כן המנהל או המנהלת ביקשו. יש מחול דרך קרן קריב, שזו דרך להעסיק עובדי קבלן, מורים, שאפילו קוראים להם מדריכים ולא מורים דרך אגב, גם אם יש להם תעודת הוראה, דרך קרן פרטית שהיא קרן של משרד החינוך, כעובדי קבלן, ואז הם מעשירים קצת את ההוראה בבתי ספר, גם במקצועות אומנות, ואז הם גם מלמדים גם מחול וגם מקצועות אומנות אחרים, דרך קרן קרב. או בבתי ספר מאוד ייחודיים, כמו שהיה גבעת גונן בזמנו, שהיה בית ספר ברוח ערכי תנועת העבודה, ויעל לוינה, מנהלת הדגולה שלו, האמינה מאוד, עוד פעם, כמו בניסוי הראשון שאני סיפרתי עליו, על החשיבות של האומנויות, כי הבית ספר היה שילוב, הוא היה ממוקם בקטמונים בירושלים, ובאו ילדים מבוססים מכל יתר, מכל רחבי העיר. והעניין של האומנויות, כולל מחול, היה אבן יסוד לכל תפיסת העולם. ויש עוד דבר שלא מדברים עליו הרבה, מדברים היום המון על בחירה במערכת החינוך. ואחד הדברים שאנחנו יודעים שאי אפשר לבחור מאין. בחירה היא תמיד בין דברים שיש. וילדים או נוער שלא התנסו בדברים, הם לא יכולים לבחור בו. כי לא נחשפו לזה. כי לא נחשפו. ואני חושבת שזה חלק מהעקרונות ששלום האמין בהם מאוד, וזה גם מחבר אותנו מאוד לדייסי, ולתפיסות העולם של דייסי בכלל. מה זה דייסי? דייסי זה ארגון בינלאומי, Dance and the Child International, שנוסד בקנדה בתחילת שנות ה-80, כשהמטרה שלו היא חינוך למחול לכל ובכל מערכות החינוך, בכל הרמות, לעודד ולתמוך ולטפח את זה. הארגון נפגש פעם בשלוש שנים לכנס שבו אנשים שונים מציגים, תמיד יש גם ילדים ונוער כחלק מהכנס עצמו כתפיסת עולם, הם שותפים גם בשיעורים, גם בסדנאות, גם בהופעות וגם בדיונים אם זה מתמיד. ואז הארגון מרכז אנשי חינוך ואנשי מחול ואנשי ריקוד מדהימים, ושקודם כל מעבר לכל אכפת להם משני דברים, מילדים, נוער וריקוד. עכשיו דפנה, שלום ואני נסענו לכנס בתחילת שנות ה-80 בלונדון, זה היה הקשר הראשון של... לא קודם,
85 אולי. נסע, והצגנו בו, ומאז מדינת ישראל היה לה ייצוג בדייסי, עד לפני שנה, שהיה הכנס האחרון בטיואן, שאני הייתי הנציגה היחידה של מדינת ישראל, והיו השאלות האלה של שילוב במערכת החינוך, של שילוב המחול והערך שלו, היו דיונים מדהימים, החל מתוכנית מדהימה שהציגה איבה מפינלנד, על איך היא הכינה תוכנית לימודים אונליין לילדים שרוצים ללמוד ריקוד בכפרים מאוד מרוחקים, למשל, דרך אישה מסינגפור, איש מסינגפור שהציג תוכנית נהדרת איך לשלב בין דור הילדים לדור הסבים ולשמר את הפולקלור של כל העדות והעמים, או תוכנית מדהימה שהכינו במשרד החינוך של דרום אפריקה אחרי הריקונסוליאשן, הם הכינו תוכנית, הם לקחו אנשים מ-40 שבטים ומ-40 מערכות חינוך ובנו תוכנית שתותאם לאזורים, לשבטים, לעדות. תוכנית שאני שומרת אותה, אני ביקשתי מהם עותק, אני שומרת אותה במשאלת לב, שאם אי פעם יהיה לנו שלום עם הפלסטינאים, אפשר יהיה אולי לקחת את המודל הזה ולנסות ליישם אותו. דפנה הציגה פעמיים בדייסי את תוכנית עבודה של בתי הספר בישראל ותוכנית ההכשרה. תוכנית לימודים. כן. תוכנית הלימודים, שזכתה לתגובות ותעודה מאוד חשובה. אבל זה לא הגיע לכתובות בארץ. אז אני חוזרת בחזרה לשאול את כל התוכנית שזה נבנה, המורים שמכינים גם באקדמיה למוזיקה ומחול בירושלים, גם בסמינר הקיבוצים ואולי בעוד, בעולות, איפה המורים האלו מלמדים? יש בתי ספר, דרך קרן קרב מלמדים די הרבה, יש היום בתי ספר, בעיקר בירושלים, שיודעים על זה יותר, שמוכנים לקחת מורים. יש היום קצת התעוררות, פתח תקווה, אני יודעת שיש בית ספר אחד, ברמת גן, אולי בית ספר אחד או שניים. המורים, רוב המורים הבוגרים שואפים להגיע למגמות מחול, כי זה התחום המקצועי מאוד. וגם בחינוך מיוחד, מוכנים לקבל מורים למחול בתנועה. הרבה מאוד בוגרות שלנו עוברות אחר כך את ההכשרה של טיפול בתנועה. כן, והיום אתה לא יכול להיכנס לבתי ספר רגיל, אז יש, אלא אם יש, היום התקנון לא השתנה. לא, אז אבל לא, יש דרך לעקוף את זה, יש דרכים לעקוף את זה, ויש תלמידות שלנו שמלמדות, אני יודעת למשל באיזה מקום כלשהו שהם הגיעו דרך פיקוח מסוג אחר, והן מלמדות גם בתי ספר עם, תלמידים עם צרכים מיוחדים, וגם בתי ספר שמרגישים שהם רוצים לתת משהו אחר לתלמידים, אז זה לגמרי לשיקול דעתה של המנהלת או של מועצת המורים, אם יש איזושהי מועצה, אם יש לפעמים גם מועצת הורים שתורמת, אם המורים מעורבים בתוכנית הלימודים. אתם חושבות שההתפתחות של, שלא דיברנו, זה בשיחה אחרת, על ההתפתחות של המחול בתיכונים שקיבל משקל רב בשנים האחרונות, האם יש לזה השפעה על מה שקרה במחול בבית ספר? יש איזשהו קשר? אני חושבת שיש שני דברים. אחד, זה בעיה כללית, מאחר שהיום יש המנהל או המנהלת יכולים להחליט על סדר עדיפויות במה הם משקיעים את התקציב. והיום חלק גדול מהדגש גם של ההורים וגם של החברה הוא בכלל בכיוון של מדעים, החל מגני ילדים, ורק מקומות מיוחדים, למשל כמו בראש העין, שראש העיר הכריז על העיר כעיר מנגנת, ומי
גן טרום חובה עד סוף חטיבות הביניים, כל הילדים לומדים על מוזיקה, לומדים לנגן, הולכים לקונצרטים, יוצאים למרכזי מוזיקה. וזה דגש מאוד של ראש העיר, של העירייה, וזה הפך להיות תפיסת עולם. אין לצערי במחול עדיין לא קרה דבר כזה. במוזיקה זה כן ממשיך בבתי ספר? מוזיקה לא, כן. לא, רק במקומות מסוימים. רק בפתח תקווה. בראש העין, או ב... יש היום גם בתי ספר עממיים ייחודיים. לאומנויות. כן. או לאומנויות, או דמוקרטיים, או אנתרופוזופיים, ששם מעריכים מאוד את האומנויות, וגם יש שם מחול. או מנהלים שחשוב להם להכניס אומנויות. בדיוק, כן. בדיוק. אבל זה מאוד נדיר, וזה עומד בקונפליקט, גם בין הדימוי של ההורים, גם בין הדרישות או התקצוב של משרד החינוך. אני מוכרחה לומר על זה משהו. היות שהיום ההורים נחשבים מאוד בשיקול דעתם של המנהלים, המנהלים מוכנים ללכת ולעשות דברים למען הופעות. שאפשר יהיה להראות הופעות להורים. ואחת ההמלצות היא להיכנס לבית ספר כדי להכין הופעות, המנהל מוכן לקבל את זה ושמח לקראת זה, ולאט לאט הוא מתחיל להכניס יותר ויותר מחול לבית הספר בדרך. אני מוכן להגיד משהו קצת משונה. יש תוכנית לימודים לבטיחות בדרכים, שהיא כולה תוכנית, כל השיעורים משיעורי תנועה, מתנועים בהם, לומדים בטיחות בדרכים דרך התנסות מעשית. אחת ההמלצות שלי לתלמידות ולבוגרות שלנו היא להתקבל בית ספר בתור מורה לבטיחות בדרכים, להציע למנהל הופעות ריקוד, ואחרי שנתיים שלוש המנהל נותן להם גם ללמד מחול, כי הוא מבין שזה נכס, גם המורה עצמה כמורה, וגם ההופעות, וגם בסופו של דבר הוא מבין שגם מחול, הוראת מחול לילדי בית הספר זה נכס. ואני מכירה לפחות 6-7 תלמידות שהשתלבו כך במערכת החינוך. דרך, מהצד, אני, זו הסיבה דרך אגב שכתבתי את התוכנית במקור, את התוכנית לבטיחות בדרכים. בינתיים זה קצת השתנה, אבל... מה התוכנית? תסבירי לנו קצת יותר מה התוכנית הזאת. הזמינו אותי למשרד החינוך כ... יועצת לתוכנית לבטיחות בדרכים לילדים בכיתות א'. היות שאני הייתה לי התנסות ואני שמתי לב למה הילדים לומדים בבית ספר בבטיחות בדרכים והבנתי שזה לא משרת את זה בכלל, אמרתי דעתי והצעתי הצעה אחרת שהייתה לה התנגדות מסוימת, אבל מי שקיבל לדעתי הייתה הגברת לאה סלע, שהיא הייתה יועצת פסיכולוגית שאמרה שזו הדרך הנכונה ללמד, וקיבלו דעתנו וביקשו הוכחות, לקחנו אותם לבית ספר בירושלים בבקה, לבית ספר גאולים, והראינו להם איך בתוך שיעור אחד הילדים לומדים לעצור לפני שפת המדרכה ולא לגעת אחד בשני ולא לגעת בשום דבר, הוכחנו להם שאפשר ללמד את זה בקלות, ואז הם קיבלו את דעתנו וכתבנו תוכנית לימודים בבטיחות בדרכים מלאה לחיתות א' ב', אחר כך גם לב' וג', שבא' ב' זה ממש שיעורי תנועה והתנסות מעשית בבטיחות בדרכים. ומורים למחול מלמדים את התוכנית הזו מצוין. מה שהסתבר שמורים רגילים שלימדו את התוכנית הזו נעשו מורים הרבה יותר טובים, וזה הם מודים בעצמם שזה לימד אותם ללמד אחרת. זאת אומרת, יש משהו בהוראת מחול בתנועה שמכשירה גם את המורים וגם את הילדים בדרכים אחרות לגמרי. מעניין. האם יש משהו שהיית רוצה להוסיף, דפנה? ועניה, תחשבי בינתיים. אני כן, אני הייתי רוצה להוסיף בהחלט. מניסיוני, היכולת שלנו לאפשר לתלמידים מכל הסוגים, מכל המינים, מכל הברקעים, צ'אנס שווה בהתפתחות, בהצלחה בבית ספר, להרגיש משמעותיים, זה בא דרך מקצועות האומנות בכלל, ובמחול אני יכולה לומר שזה דברים מאוד ממוקדים,
שיכולים לעזור לתלמידים בידע כללי ובתכונות מאוד ספציפיות ובכישורים מאוד ספציפיים. אני חושבת שצריכים להתחיל את זה לא ממגמות המחול, אלא מבית ספר היסודי, מכיתה א', ואולי אני הייתי ממליצה מגן ילדים, מלפחות מגן חובה, שהתרומה, אנחנו נוכחנו בזה, היא יוצאת מן הכלל. ואני חושבת שצריך היה להכניס את זה בתור מקצוע חובה בבתי ספר יסודיים. זה היה חלומו של שלום. אני חושבת שהוא צדק אז, ואנחנו יודעים היום הרבה יותר על התוצרים, על מה אפשר להפיק, על תיאוריות חינוכיות כלליות וממוקדות של מה התרומה. היום באמריקה הצפונית הם יודעים שהם חייבים להכניס שיעורי תנועה לבתי ספר, כי הילדים לא זזים היום, והם למדו שזה חובה, וזה חלק מתוכנית הלימודים שלהם, גם בקנדה וגם בארצות הברית, זה להכניס פעילויות בתנועה לבתי הספר. אני חושבת שזה הרבה יותר מרק פעילויות בתנועה, אני חושבת שזה דרך הכשרה שיכולה להועיל בעיקר לתלמידים שמוכשרים ומתקלים בבעיות. ושלא לדבר על זה שזה עניין של חינוך לאומנות ולאסתטיקה ולקשר בני אדם ולתקשורת בין אישית ותוך אישית, ויכול לתרום הרבה מאוד. אני רק רוצה להוסיף את ההיבט של כתב תנועה אשכול וחמן, שכמעט לא דיברנו עליו. חבל. ועל האפשרויות שהוא פותח בכמה מובנים. קודם כל, זו אפשרות מדורגת בכלל ללמד אותו בהתאמה להתפתחות הגילאית. ב', הוא מגיע לילדים, עשוי להגיע לילדים מכיוונים אחרים לגמרי, כמו אותו ילד בכיתה ב' המשולבת, שלילד היו בעיות התמצאות במרחב, מה שקורה. ואני לימדתי את אותה כיתה את אחד המרכיבים ששייך לכיוונים במרחב, ודרך זה הוא והמורה שלו לחינוך מיוחד נגמרו להם הבעיות של התמצאות במרחב, גם למורה שלו וגם לו. ויש גם הוכחות שברגע שאתה מגיע לילדים ממערכות שהן לא רוויות תסכול בהתפתחות המוקדמת שלהם, אלא אתה בא מכיוון חדש, סיכוי ההצלחה וסיכוי לעשות מעקף לקושי או לתסכול או להרגלים, הוא פותח אופציות אדירות. זה מרכיב אחד. מרכיב השני, שלא די מדברים עליו, הוא האופציה היצירתית שתמונה בעבודה עם דפי כתיבה, עם כתב, עם מה שאני קוראת פרטיטורות פתוחות, ועם היכולת לסמל ולעשות סימבוליזציה או הפשטה של התופעה, שהיא שוב פותחת אופקים ואפשרויות של פיתוח ילדים, נוער, מבוגרים, גם בצד החווייתי, שהוא תנאי לטעינות רגשית, אסוציאטיבית, אומנותית בעיניי, וגם בפתיחת עושר או כלים לגילוי, למעבדה, לאושר אפשרויות. וזוג המעבה הפרטית שלי, שיש הרבה מאוד אלטרנטיבות, אני חושבת שאם יש אלטרנטיבות אז יש סיכוי, יש בחירה, יש עתיד, וחלק גדול מזה האפשרות של השימוש גם בכתב התנועה מעשירה מאוד. אני רוצה על זה להוסיף רק, שאני לימדתי כתב תנועה בחינוך הכללי מגם כיתות גן וגם עד כיתות ח',
כולל... זה מבולה, דפנה, אני הייתי קוראת כן, לזה מבולה. נכון. כי זה בואי נהיה זהירות. לפני גיל לא, 10 לא. אי אפשר באמת ללמד. לא, לא, אבל זה. כיתות ח' למדו, והתלמידים המכוננים בבתי ספר, בבית ספר המכוננים בהחלט למדו כתב תנועה, וההתרגשות דווקא של אותם אנשים שלכאורה לא היה להם שום קשר למחול, הגילוי הזה של דרך הכתב להגיע למחול וליצירה, היו מרגשים ביותר. מרגשים ביותר. ואני אומרת שוב, מגיל 5 ועד סוף כיתה ח', תלמידים המוצלחים שבכיתה והלא מוצלחים, זאת אומרת, זה לא ישב על אותם כישורים שבלימודים הרגילים. הילדים היו מעורבים בתהליך הלימוד ונדלקו, ואני רק העיר הערה, לא, אני חושבת שזהו. אז אני רוצה להוסיף עוד מילה אחת, הסלנג הזה להגיד הכתב, שהוא ישר מחבר את זה לכיוון מסוים, במקום לחשוב על זה כמערכת סימבולית, הבאה לתאר תופעה מסוימת שבשום שפה אחרת לא ניתן לתאר אותה. כמו תווי מוזיקה, יש תווי תנועה, יש תווי עברית, יש תווי אנגלית. ובעיניי הרבה יותר היה נכון לקרוא לזה או להתייחס לזה במובן הזה. אני רוצה עכשיו לשאול אתכם משהו שבדרך כלל אנחנו מתחילים עם זה. מה היה הרקע של כל אחד ממכם? איך אתם הגעתם לעולם המחול? דפנה, את רוצה להתחיל? אוי, אתם תצחקו ממני. אני הגעתי למחול כי מגיל 5 ראיתי ריקודי עם, ואני זוכרת את שלום עוד מריקודי העם בבית פעילי ההסתדרות. הייתי יושבת בחלון ורואה קורסים למדריכים מריקודי עם. מגיל 5, והתאהבתי בריקודי עם, ואחר כך ראיתי את הלהקה המרכזית של יונתן קרמון עם עודדה וכולם רוקדים בחזרות. ואז הקימו להקת מחול בתנועה, ואני כמובן הלכתי ללהקת מחול ריקודי עם, ואז ראיתי שאני לא הטכניקה, כי היו שורי טכניקה. אז הלכתי ללמוד אצל יהודית אורנשטיין בגיל 16 או 15, ואז כך הגעתי למחול. מה היו השיעורים אצל יהודית אורנשטיין? זה היו שיעורים נהדרים. יהודית הייתה מורה יוצאת מן הכלל. היא לימדה תערובת של בעיקר מודרני, פשוט, יסודות קלאסיים, וקטעי ריקוד פתוחים, לא קלאסיקאים ספציפיים, לא סגנון ספציפי, סגנון די פתוח. יהודית בדרכה הכינה מאוד לכל סגנון שהוא. כשאני התקבלתי לאקדמיה, כל סגנון יכולתי להשתלב בו בלי בעיות, כי באמת היא הכינה אותנו למשהו מאוד פתוח, לקבלת כל אפשרות של מחול. מתי היית באקדמיה? אני התקבלתי לאקדמיה נדמה לי ב-69, ולמדתי באקדמיה עד 72, כי שנה אחת לקחתי הפסקה, עד 72. ואחר כך, אם זה מעניין אני לא יודעת, אבל אחר כך החלטתי שמחול זה לא מקצוע רציני, כי מדברים רק על איך מרגישים. אז הלכתי לחלומי הישן והלכתי ללמוד הנדסת מכונות בבאר שבע, ואכן זה מה שעשיתי. למדתי הנדסת מכונות, עד שחסיה קראה לי דחוף לחזור ולהקים תוכנית לימודים להכשרה להוראה, שאני אקח חופש שנה מהלימודים. נשארה לי שנה אחת לימודים כדי לקבל תואר של מהנדסת, אבל חסיה קראה לי וחסיה קוראת, אני התייצבתי, ואז נשארתי כבר באקדמיה. אבל אז, אחרי שלמדתי הנדסת מכונות, הבנתי שריקוד יכול להיות מקצוע מאוד רציני, ולא מקצוע שמדברים רק על רגשות, אלא על פחנים גם. עניה? אוקיי. אני בקיבוץ מתמיד רקדו ריקודי עם, מעלה החמישה. בגיל 13 היינו צריכים לבחור אם ללמוד לנגן או ללמוד לרקוד. אלכס תמיר היה מורה למוזיקה, ואני בחרתי ללמוד רקוד, והתחלתי לנסוע פעמיים בשבוע לחסיה לוי אגרון לירושלים. כשאני התחלתי, זה עוד אפילו לא היה בבניין בסמולנסקי, אלא זה היה בבית ספר רגיל, הקונסרבטוריון היה בבית ספר רגיל, שאחרי הצהריים היו מזיזים את השולחנות על רצפות רגילות והיו לומדים לרקוד שם.
אני זוכרת עוד שכשחסיה ילדה את המוסי, נועה שקול באה להחליף אותה, הן היו חברות טובות. ואני זוכרת עד היום את השיעור של נועה דווקא, מאחר שהוא היה כל כך יוצא דופן. אחר כך עברנו לסמולנסקי, ואז אני חושבת שהייתי בת 16 או משהו, חסיה הזמינה אותנו לבית של ההורים שלה ברחביה, שהיה בית של סמכתת עם אצילים כאלה, עם משפחת ריבלין. ושם היא סיפרה שהולכים לפתוח מחלקה למחול באקדמיה. אני המשכתי ללמוד עם חסיה כל השנים, במקביל תמיד גם בקיבוץ תמיד היית צריך להחזיר משהו על מה שאתה מקבל, אז לימדתי ריקודי עם לאורך כל השנים במקביל. אחר כך כשהתחלתי ללמוד באקדמיה הייתי המחזור הרביעי אני חושבת, מ-1963 עד 67, ושם כמובן נפגשתי עם כל העולם הרחב, ושם גם בשנה האחרונה פגשתי פעם ראשונה את כתב תנועה אשכול וכמן, ואני גיליתי את אמריקה הפרטית שלי. מה זאת אומרת, רק בסוף, בשישים ושבע? שלמדנו שנה אחת בשנה האחרונה השלישית. למדנו רק 3 שנים. כן. למדנו 3 שנים, קיבלנו תעודת הוראה, רק אחר כך מי שרצה עשה השלמות לתואר וכל הדברים האלה. ותנועה היה, כתב תנועה רק היה בסוף, לא בתנועה? רק כתב תנועה, לא הייתה תנועה, רק שנה אחת בשנה האחרונה. ומי למד? עמוס. זאת אומרת, עמוס בא להחליף את נועה, שקודם נועה לימדה, 3 שנים, 2 או 3, ואחר כך היא הפסיקה לבוא ועמוס התחיל להחליף אותה והוא נכנס לה. תחזרי בחזרה, מה היו השיעורים של חסיה, איך היא למדה? חסיה לימדה, הייתה, זה היה מין אוסף אקלקטי במובן מסוים, היה סדרה של תרגילי חימום, שעד היום אם אני אעצום עיניים אני יכולה לחזור על חלק מהם. למשל, מה היה? לא, אני לא אדגים כרגע. תצמי עיניים ותראי לדבר. לא אדגים. אחר כך היה... לא, זה היה... ואלכס תמיר ליווה. אחר כך, אחרי החימום, בעצם היו סדרה של תרגילים שבדיעבד אני יודעת שהם גרם. של טכניקת גרם שהיא הביאה איתה. זאת אומרת, זה היה אחרי, בהתחלה זה היה בעמידה וישיבה. בהתחלה בעמידה. היו סדרה של תרגילים בעמידה. זה היה תרגילים לגב, לרגליים. זה היה כל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. טוב, אז זה היה מטכניקה דורס המפרי. וכולי וכולי. מה? כן, טכניקה של דורס המפרי. ועוד סדרה כזאת עם 1 ואחר כך מצד לצד. הזיכרון התנועתי שלי הוא תופעה. אז תמשיכי, זה מאוד מעניין. אחר כך היינו יורדים ועושים סדרה של תרגילי גרם, קונטרקשן, נפילות לאחור, קימה וכל הדברים האלה. עד כמה היית אז? את זה אני זוכרת מגיל 14 או 15, בכל הדברים. ואחרי זה הייתה איזה קומבינציה קטנה כזה, ואחרי זה היה מהפינה. אז מה שאני הרבה זוכרת זה הטריפלס למיניהם, אחר כך היו הקפיצות האלה שכולם מכירים, וזה פחות או יותר זה היה מבנה. ולא היה אימפרוויזציה בתוך השיעור? לא, בכלל לא. לילדות היא כן עשתה, אבל הם היו, אני נכנסתי כבר לא הייתי בילדות, גם בגלל שהייתי בגודל שלי היום כבר בגיל 13, אז מהר מאוד צירפו אותי לקבוצה בעצם של הבוגרות, שלמדתי משה אפרתי וכל הקבוצה הזאת של הגדולות, של הגדולים. וחסיה הייתה מכינה ריקודים איתכם? חסיה הכינה, יותר היא עבדה ברגע שהיא חשבה על הלהקה, ואז היא הייתה עושה את הריקודים שלה. שוב, היו כמה מתכונות או מתכונים כאלה שחזרו
אחר כך הופיעו גם בהופעות שלה, כמו הקליידסקופ, כמו השבת או וריאציות על חסידי. אז היא הביאה הרבה מאוד מורים אורחים. דוגמה לאורחים. החל מי שהביאה גם לקוסק קיץ, החל ממרס קנינגהם, דרך אנליז, מרתה גרם, אנליז, הם הרקדניות. אנליז ווידמן. כן, אני זוכרת קורס קיץ איתה, נהדר. אני אהבתי אותה אהבת נפש. הפראות שלה בתוך טכניקת גרם. טכניקת גרם הייתה תוספת בשבילה. רקדתי איתה שניתי בת 15 רקדנו בלהקה ביחד. אבל אני אהבתי את השיעורים שלה מאוד מאוד. כמובן חסי הכניסה לארץ את אדית עם ברטנייב, לא ברטנייב, קנייזב, שיטת קנייזב שהייתה בהחלט חידוש, זאת אומרת להכין את הגוף לתרגלים של בלט קלאסי בשכיבה. מי הייתה? מי לימדה? אדית, מה היה שם המשפחה? אני צריכה להסתכל ברשימות, אם היית אומרת לי לכיוון הזה הייתי חוזרת למאחינות. אני זוכרת, את באת לתת שיעור לדוגמה, אני זוכרת את השיעור, אני זוכרת איפה את יושבת שם, בפיסוק, וזה ב-106, אני זוכרת איפה זה בדיוק. אחר כך הייתה רינה השנייה. שנפלד? לא. שחם. לא, השלישית. הייתה אמריקאית. לא, אמריקאית. זו שהייתה... דינה שחם. לא. רינה עוד אמריקאית לא היה, רינה שחם ואני. אז הייתה עוד בחורה שהייתה חברה של זה שנהרג, של הרקדן שנהרג. איזו? בבת שבע. זה יאיר שפירו נהרג. זה ג'ין הנסגן. אהוד בן דוד. כן. אז לינדה הודס. כן. לינדה הודס, נכון. לינדה ואנליז ומרס. ומרס קנינגהם. מרס קנינגהם היה בקורס קיץ, לא? וז'נט אודמן ו... ג'נט נתנה שיעורים גם? לא שאני זוכרת, אני זוכרת שיעור אחד. זה הכל שהיא נתנה לדוגמה. אני רק רוצה שנייה להוסיף שבקורסי הקיץ חסיה התחילה מסורת שאחר כך התפתחה בכל הארץ של קורסי קיץ באיכות מאוד גבוהה. מרתה גרם באה לתת פה קורס קיץ, אנה סוקולוב נתנה קורס קיץ ולימדה אחר כך בקורסי הקיץ גם כשהיא לא הייתה מורה ראשית, ג'יין דאדלי, מרס קנינגהם כמובן, ברטרם רוס, זאת אומרת כל שמות הגדולים של עולם המחול המודרני בעיקר הגיעו לארץ לתת קורסי קיץ באקדמיה. מתי הייתה הראשונה? אני לא יודעת. לא, בסוף שנות ה-60. 68. כן. שיביא מרתה גרם. אני רוצה רק להזכיר, אני חושבת שמן הראוי להזכיר גם את כמה מורים שפתחו עם חסיה את האקדמיה, אני חושבת, ולמדו את אלזה דובלון, שהייתה המורה של חסיה בעצמה. אני חושבת את חנה יופה. דרך אגב אני זוכרת אצל אלזה בבית שיורק יוס קורט יוס בא לארץ והציג בבית של אלזה, הציג לנו את לבן, כתב לבן. זה היה ב-74 או לפני זה? לא, הרבה לפני זה לדעתי. כי הוא בא ב-74 להעמיד את שולחן הירוק ללהקת בת שבע. אז אולי אז, אני לא יודעת. מאחר שאלזה רקדה את השולחן הירוק באורגינל, אלזה דובלון. איזה תפקיד הייתה לה? אז אני לא זוכרת. זה אני לא זוכרת. אני אכלתי אצל אלזה בכיתה ג'. וחווה נגנה לך? חווה חברתי, חווה סקלס? זה היה ב-63. ואת אנריק נוימן, שלימד בלט קלאסי. אבל בוא נראה, מה דובלון היה מלמדת? אלזה דובלון היא באה מהריקוד האקספרסיבי הגרמני. היא למדה אצל לבן, היא הייתה רקדנית בלהקה של הנעים השמות של מרי ויגמן, והיא בעצם לימדה מעין טכניקה שלהם שהביאה איתה ממרכז אירופה וקטעי ריקוד, אופרזות או דברים כאלה.
והיא הייתה המורה היחידית של חסיה? לא, לא, לא. Oh. המורה היחידה של חסיה, לדעתי, עד שחסיה נסעה, לדעתי היא הייתה המורה העיקרית של חסיה בתור נערה, כי היא הייתה המורה בירושלים. אני לא יודע, אני לא חושבת שחסיה למדה אצל רינה ניקובה. אצל רינה ניקובה, אני לא חושבת. אני לדעתי, אבל זה אני לא מוכנה להבטיח. אז, ואיך בכלל התארגנה את האקדמיה, האקדמיה? היה חסיה ניהלה את המחלקה לריקוד בקונסרבטוריון ואת הלהקה שלה. ואני חושבת שלמיטב דעתי, חסיה מאוד נלחמה לפתח גם את התחום הזה ולהכניס אותו. אני לא יודע אם זה כבר היה בתקופה של דוסטרובסקי, של יוכבד דוסטרובסקי. כן. כן. ואז היא פתחה ב-1963 את המחזור הראשון, ובמחזורים הראשונים נועה לימדה, נועה אשכול לימדה, משה פלדנקרייז לימד, רוינה לימדה, ולאט לאט היא המשיכה לקדם את זה בכוחות מדהימים, אני מוכרחה להגיד, בכוחות מדהימים. אהובה אינברי לימדה גם אהובה אינברי לימדה, אבל זה אחרי שגמרתי הייתי, אחרי שמאוד אהבתי גרם, אז אחרי שגמרתי הייתי באה לשיעורים של אהובה. הייתי באה לשיעורים של אהובה ולשיעורים של עמוס. כאקסטרנית, להמשיך לרקוד בתוכם. אם אני חוזרת לרגע אליי, אז אחרי שגמרתי ללמוד, בעצם התחילו שלושה מסלולים המקבילים שלי. אחד זה המסלול שלי להמשיך בתור רקדנית, שהרקדתי בתנועות בקבוצה של עמוס, ועוד לפני זה בתקופת הלימודים הייתי בלהקת הורה. עם עמוס, אחר כך ומתחילת שנות ה-90 הקמתי את הקבוצה שלי עם הרקודים שלי. זה היה מסלול אחד של רקדנית. המסלול השני היה שלי כמורה, שלאורך כל השנים לימדתי גם חינוך רגיל, גם חינוך מיוחד, וגם ילדים, וגם הכשרה של מורים ומטפלים. והמסלול השלישי שלי כמחברת, חוקרת, כותבת כל מה ששייך לכתב התנועה אשכול, שהוא בעצם תת-טקסט שמלווה את כל ה... כאחד מתתי העיקרון. וזה שלושת הנתיבים שכל איזושהי תקופה אחר היה יותר מרכזי. דפנה, את רוצה להוסיף משהו? אני פתאום חושבת, אני לא אמרתי בכלל שלימדתי המון בירושלים בהמון בתי ספר. זאת אומרת, אני עצמי התנסיתי בהוראה כמעט בכל בית ספר, סוג של בית ספר אפשרי, ובכל הגילים. מה שאני כן רוצה להוסיף, זה שאני מרגישה שחסיה לוי אגרון מאוד תרמה לתפיסה שלי של החינוך למחול, לא המחול כסטייל או כסגנון מסוים, אוקיי, אלא לתפיסה שלי את המחול כאלמנט חינוכי, כמשהו שהוא אוניברסלי וטוב לכולם. משהו במשוכנעות שלה ובאופן שהיא התייחסה לזה, ובהצטרפות של שלום לעניין המחול, עשו אותי מאמינת חינוך במחול. היום אני יכולה לומר ש כל העולם המעשי, בחוץ שם, הכלכלי, אם אתה לא יצירתי, אתה לא יכול גם לנהל מפעל פלדה, לייצור פלדה. אתה לא יכול לנהל שום מפעל אם אתה לא יצירתי. ואני יכולה היום לומר שהאופן שאנחנו מלמדים, או שאנחנו הכשרנו מורים ללמד, זה בדיוק מפתח את היכולות האלה של יצירתיות על כל מרכיביה, ואני לא אמות פה ויתחיל לפרט על מה זה מרכיב, מה המרכיבים, אבל
זה ברור לגמרי שאנחנו תרמנו לדברים האלה רבות. אני מוכרחה להודות שאני אסירת תודה, אף על פי שחסיה שלפה אותי מהנדסת מכונות, ובטח הייתי יכולה להיות מהנדסת מכונות טובה מאוד. אני מאוד אסירת תודה על ההזדמנות שניתנה לי לעסוק בתחום הזה, באופן שעסקתי בו, גם בהכשרת מורים וגם בהוראה לכלל תלמידים במסגרת החינוך הכללי. אני באמת מרגישה שיש שם איזה, בטח איזה מלאך שעושה לי הכוונות בחיים, וגרם לי לעשות דברים שגרמו לי לאושר גדול מאוד. וואו. תודה רבה לכם. תודה לך. תודה רבה לכם. תודה לך. טלי, אני חושבת שאתם עושות מפעל מאוד מאוד חשוב. רציתי להגיד את זה גם בקול רם.